ערב טוב. אני שמח שהגעתם לכאן הערב. אני רואה פה אנשים שיצאו מבתיהם כדי להשמיע את קולם. אתם מייצגים אלפים רבים שחושבים כמוכם. לא הרמתם ידיים ואתם לא מפחדים. כולנו פה כי אנחנו רוצים לחיות במדינה שגבולותיה ברורים ובטוחים, שהיא ביתו של העם היהודי, מדינה שהיא דמוקרטית ומוסרית, מדינה שמכבדת את המיעוטים הגרים בתוכה. אני מייצג הערב את תנועת עתיד כחול לבן כאן. שמנו לנו למטרה להכין תשתית למציאות של שתי מדינות לשני עמים. ואנחנו יודעים איך להגיע לכך. אני מדבר גם על סמך ניסיוני האישי כנושא ונותן עם הפלסטינים עוד מתקופתו של יצחק רבין. ובאתי להגיד הערב, השלום אפשרי. מישהו כאן יכול לסרטט לי את גבולות מדינת ישראל? פעם כל ילד ידע לצייר את המדינה. היעדר הגבולות מחרסם בנו, מחרסם בחברה הישראלית מבחינה מוסרית וחברתית, ופוגע במעמדנו הבינלאומי. פה נחוצה יוזמה שלנו. אם לא נעשה זאת, יכפו עלינו אחרים גבולות שלא יהיו טובים לנו. עלינו להיפרד מהפלסטינים. וכן, נצטרך לפנות חלק מההתנחלויות. לכן, צריך להשקיע באזורים שיהיו במדינת ישראל. אנחנו לא רוצים לחיות במדינה שיש בה סדר עדיפויות קלוקל. בואו נזכור לשם מה הוקמה המדינה הזאת. אז איך עושים את זה? בשלוש פעולות שהממשלה יכולה וחייבת ליזום. האחת, בתור התחלה, כדי להתניע את התהליך, עליה לדון בעקרונות יוזמת השלום הערבית כבסיס למסע ומתן. הפעולה השנייה, לחדש את המסע ומתן עם ממשלתו של עבאס. ובמסגרת הזאת, להסכים שגם יעדי ביניים שמובילים להיפרדות צריכים להיות מיושמים. הרי חשוב לנו, לנו, לא להם, שתהיה לצידנו מדינה פלסטינית מפורזת. זהו בראש ובראשונה אינטרס ישראלי. והפעולה השלישית, להחליט בשיתוף עם המתנחלים, לאן יעברו הקהילות שנמצאות כיום ממזרח לגדר הביטחון. זה דורש תכנון לאומי מורכב. אסור להשאיר את זה לרגע האחרון. אנחנו יכולים להיערך כראוי לקלוט בארץ את הקהילות שיאלצו לפנות את בתיהם. זו חובתנו ומדובר באחינו. ואני פונה אליכם, המתנחלים, האם יש ערך אחד שכולנו יכולים להסכים עליו? לדעתי, יש בינינו מכנה משותף, רחב וברור. בית לאומי, דמוקרטי, בטוח, לעם היהודי, כאן בארץ ישראל.
על פי החזון של מגילת העצמאות. זה הדגל שכולנו יכולים להניף יחד. האם גודלה של הארץ חשוב יותר מאחדות העם? ואני פונה אליכם, אל כל אחד ואחד מכם בקהל הגדול כאן, לפנות בלבכם מקום לאמפתיה, להבין את הקושי שיש למתנחלים לקבל את תפיסתנו, ולמצוא דרך להקשיב ולחיות ביחד, לא להיכנע לשום שיח אלים. ועכשיו צריך לעשות. לא בעוד שנה, אלא מחר בבוקר. כי אין דרך אחרת למדינה יהודית ודמוקרטית זולת שתי מדינות לשני עמים. אנחנו סומכים על צהל בכל גבול שייקבע. רבים מאיתנו כאן ועוד רבבות בכל הארץ חוו את כאב המלחמות, מראות הדמים, אובדן היקרים לנו מכל. נלחמנו להגן על המולדת. לא נלחמנו כדי לשלוט בעם אחר במשך עשרות שנים, ואנחנו לא מוכנים לחכות עוד 50 שנה ללא שינוי במצב. יצחק רבין התווה את הדרך, וזו הדרך לשלום וביטחון. הממשלה הנוכחית שכחה את עשיית השלום, אבל עדיין לא מאוחר. אנחנו אומרים לראש הממשלה, ההיסטוריה מוכיחה שאפשר לחולל שינוי. סכסוכים קשים, עקובים מדם, שנמשכו מאות בשנים, באו לסיומם. ישראל חזקה, אך החוסן שלה תלוי באחדות שלנו, והאחדות שלנו נובעת מצדקת דרכנו. תראו, להשכנת שלום נדרשים שני מנהיגים, אמיצים. ראינו את סעדת ובגין, ראינו את רבין וחוסיין. כבוד ראש הממשלה בנימין נתניהו, אתה קבעת יעד, שתי מדינות לשני עמים, אך עד עכשיו לא עשית די כדי להגשימו. אנחנו מציעים לך דרך, היא בהירה, היא אחראית, היא תבטיח את ביטחונה של מדינת ישראל ואת עתידה. מדובר בתהליך הדרגתי, לא הכל או לא כלום, אך עם יעד ברור שהוא החזון הציוני, והוא ניתן להשגה. שמע את קולנו, אדוני ראש הממשלה, מהכיכר הזו. זהו קול ברור וחזק. ואנחנו אומרים לך, בקול רם וברור, אם אינך מסוגל להנהיג, לא נמשיך להפקיר את גורלנו בידיך. אנחנו לוקחים אחריות על עתידנו. תודה רבה.